שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני ברכות. פעמים אנחנו מקבלים תערובת של לדוגמה סלט פירות, קומפוט, ויש בסלט הזה כמה מינים, גם פירות שברכתם בורא פרי העץ וגם פירות שברכתם בורא פרי האדמה. מה עלינו לעשות? מה לברך וכיצד לברך? הלכה למעשה, לספרדים אין הרוב קובע מה הברכה. כל מין יש לו את הברכה שלו. אני אקח את החתיכת הפרסק, יברך בורא פרי העץ, אקח חתיכה מהסוג פרי שהוא ברכתו בורא פרי האדמה, יברך בורא פרי האדמה. אף שהוא 90% בורא פרי העץ, זה לא משנה. כל אחד יש לו את ברכתו. זה לספרדים. לאשכנזים, הרוב הוא הקובע. הרוב הוא הקובע. אם הרוב זה התערובת בורא פרי העץ, אני אברך על הכל בורא פרי העץ. אבל כל זה, כשזה בכמות, כשאני מוציא מקף למשל, אז עולה לי גם מהעץ, גם מהאדמה. אבל אם זה למשל, לא עולה משניהם, מקרה כזה, ודאי שזה לא מתבטל בשני, וכל אחד תהיה את ברכתו. במקרה שאני לא יודע מה הרוב, יש פה תערובת ממש, כמות מרובה מהפרי, מבורא פרי העץ, וגם מבורא פרי האדמה. ואני לא יודע מה הרוב, מה עושים? הסכמת הפוסקים האשכנזים, מקרה כזה, יברך בורא פרי האדמה. למה? כי גם עץ שברך עליו בורא פרי האדמה יצא ידי חובה. לכן יברך, אם הוא מסופק מה הרוב, נתייחס לזה כמו רוב בורא פרי האדמה ובורא פרי האדמה. אבל הספרדים, הרוב הוא לא הקובע. כל דבר יש לו, כל מין,